אנחנו רוצים להראות לכם עכשיו מזרטור תוצרת קינן אנרגיה. קמפינג. קינן קמפינג, בסדר. עכשיו לקחנו זווית, הורדנו אותו לתוך, פירקנו את המילוי של החומר כחול וריקון של המכל, הדחה. שמנו זווית מיוחדת שמתאימה עם הצינור בפנים. עם החיבור של הפלסון וצינור גמיש ירדנו למזרטור שאנחנו בעצם מהווים ויש לנו במלאי. מזרטור חזק, 45 ליטר לדקה, משהו יפה, 12 וולט, 12 אמפר. חיברנו אותו למזרטור, בעצם הוצאנו צינור בשביל שפיכת כל הקקי, שפכים. חיברנו גם שלט שאפשר להפעיל אותו משלט רחוק, וחיברנו אותו למצברים. התקנה פשוטה, לא מסובכת, כל הדברים יש במלאי. זה השלט. עכשיו אנחנו מפעילים ומסתכלים. מילינו עכשיו, זה השלט. מילינו שירותים, השירותים מראה לנו בעצם שהוא מלא. אנחנו מפעילים שירותים ואנחנו שופכים כל הזבל, בעצם כל הקקי שיש בשירותים, כל השפכים החוצה. עכשיו אנחנו גם נשמע שהמזרטור מתחיל לעבוד בלי מים ואנחנו נכבה אותו. נגמר עידן הסחיבות של החרא. אז בעצם אתם... מה הסיפור ללכת עם החרא לטייל? אנחנו חיבינו אותו, בעצם לא צריך להוציא, לא צריך לחפש איפה לשטוף, לא צריך לעשות שום דבר, הכל יפה, הכל ברור. מבקש לעמוד בתור, כיוון שאין לכולם והראשון זוכה.